שוב מכה בכם. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צה"ל שוב מכה בכם. יום אחד קיבלתם פור, באתם בהמוניכם, נא הביטו לאחור, אללה לא עוזר לכם. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צה"ל שוב מכה בכם. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צה"ל שוב מכה בכם. כשעסקנו בתפילה, חציתם את התעלה, כשעליתם שוב בהר, לא חשבתם על מחר. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צה"ל שוב מכה בכם. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צה"ל שוב מכה בכם. אין מנוס ואין מפלט, אין לכם פשוט ברירה, אין תקווה ואין מקלט, אין כבר דרך חזרה. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צה"ל שוב מכה בכם. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צה"ל שוב מכה בכם. ברמה ובמדבר, באמצע יום הכיפורים, באתם בתרועת שופר, אך יצאתם בשברים. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צה"ל שוב מכה בכם. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צה"ל שוב מכה בכם. זה יום הדין, זה יום הדין, אללה לא עוזר לכם, צה"ל שוב מכה בכם. Were you surprised to see Syrian tanks so close to your unit? We know that was a surprise because they surprised us because we were not ready for the fight, but because it was a holiday for us. Otherwise, we wouldn't make a surprise like they did today.